שלום שפילברג היה יהודי יקר, בא מברית המועצות לשעבר, עלה לארץ כיהודי שמדבר עברית. יש בו משהו כזה מחתרתי קצת, הוא תמיד צריך להחביא דברים, הוא צריך להסתיר משהו. תמיד היה לו משהו, איזה מין מחסן פרטי כזה, שחס וחלילה לא ידעו על מה שיש לו מתחת. הוא ביקש להסתיר ציוד או לשמור על ציוד יקר, מאחורי מקום שאפשר לשמור עליו. דלת קשוחה מפלדה, מוגנת היטב, להבטיח שיהיו שם אמצעי המחשה המיוחדים שלו. כמה זמן כבר הדלת הזאת לא נפתחה? לא בשימוש? לא בשימוש ולא נפתחה? זה עשור עבר, בטוח. עברו משהו כמו 15 שנה מאז שהוא פרש. עתיקות שלום שפילברג. בואו נחפש. שפילברג שלום. יש שפילברג שלום, מי אמר שאין. אבל כיוון שזה 7-4 והשבע נוסף, הסימן שזה עתיק למדי. אני מצטער, אבל כנראה שהוא לא בבית. הדרך היחידה שאני מעלה על דעתי זה להגיע אליו הביתה בדרך כלשהי. הוא גר לא רחוק יותר. הוא גר ברחוב פתויים בפינה. שפילברג. הופה! שלום שלום, אתה היית מורה בבית ספר לפני כמה שנים? 15 שנים טובות. אז תוכל לספר לנו על הדלת? כן. אז פה באמצע שלי, והווידאו האמיתי רק נכנס לשימוש. ואני הייתי ממונה על האמצעי המחשה, בנוסף לתפקיד של מורה לאנגלית. שנה אחת הייתי בשנת השתלמות, חזרתי, גנבו את הוידאו ואת הטלוויזיה גם כן. טוב, נדמה לי רק וידאו. מה לעשות? אמרתי לו, אנחנו נעשה משהו קיר ברזל. אני באמת סקרן לדעת מה קורה שם. Our future is in the past.